Welcome to 801 מוסיקה, ערב טו באב, קיימה סיירה באשלמותה, ירח מלא, הערה מקסימלית, הירח עגול, הוא מהיר, מהיר בעוצמה, מהיר בעוצמה יותר מכל טו שבחודש. יתרון האור שמגיע מן החושך של אב, מנחם אב, חושך כפול ומכופל, דיסטרקשן, חורבן, ומתוך החושך מתמלאת הלבנה, ומתמלאת עד שקיימה סיירה באשלמותה בט"ו באב. ויתרון האור שמגיע מן החושך, יתרון שמאיר את כל העולמות, לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב, יום טוב של שמחה, של רוגע, של התחברות לעני העצמי, לעצמיותך, עצם. העצם הוא הכל. מושרשים בקדוש ברוך הוא כל נשמות ישראל. ויגדל משה, משה גדל בארמון, היה נסיך שגדל בארמון במלכות, במלכות מצרים ששלטה בכל העולם. ויגדל משה ויצא לחב לראות בסבלותם, ויער איש מצרי מכה איש עברי, ויפן כו וכו ויח את המצרי, ויהרגהו ויתמינהו בחול. משה חוזר לארמון, ויצא למחרת, ויצא למחרת ויער שתי ישראלים ניצים, ויאמר לרשע למה תכה רעך, ויענהו ויאמר על הארגני אתה בא, כפי שהרגת את המצרי
וירא משה ויאמר אכן נודע הדבר, פחדים עלו בליבו של משה. פחדים עלו בליבו של משה שאכן נודע הדבר. וירא משה, לא רק וירא, לא רק פחד נכנס לו. ויאמר אכן נודע הדבר, סיפר ואמר שאכן נודע הדבר, הוריד לעולם, הוציא לעולם במילים, ויאמר אכן נודע הדבר. וישמע פרעה, וישמע פרעה, וירא משה ויאמר אכן נודע הדבר, וישמע פרעה ויברח משה. וירא ויאמר גרם לפרעה לשמוע, ומשה נאלץ לברוח. וישמע פרעה ויברח משה. את הפחד יש לגרש בשתי ידיים, לא ביד אחת. ויתרה מזאת, לחשוב טוב ויהיה טוב. לחשוב טוב ויהיה טוב. חשיבה חיובית גורמת למציאות חיובית. חשיבה חיובית גורמת למציאות חיובית. הסוד לאושר, המפתח לפתוח את תיבת האושר, המפתח לפתוח את התיבה, אסר בשביל שתתאשר. אסר ותתאשר. הסוד שבעניין הצדקה, הסוד שידוע ועדיין מכוסה, הסוד לאושר צפון בצדקה. פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם אולם גדול. והריקותי לכם ברכה עד בלי די, ואפתח לכם את ארובות השמיים. והריקותי לכם ברכה עד בלי די, וגשמכם בעיתם, והארץ נתנה את יבולה, ארץ אשר עיני השם בה מראשית השנה ועד אחרית השנה.
ארץ גפן, חיטה ושעורה, זית, תאנה. זית, תאנה. ארץ אשר עיני השם בה, מראשית השנה ועד אחרית השנה. ירושלים, עיר הקודש, תיכונן. בית המקדש השלישי, קודש הקודשים, הכהן הגדול, עקדת יצחק. חלום יעקב וסולם מוצב ארצה, בראשו מגיע השמיימה, ומלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, עולים ויורדים בו. עולמות, עשייה, יצירה, בריאה, עולם האחדות, איהו וגרמי אוחד, איהו וחיי אוחד. והכלים אחד, עשר כלים שכולם אחד, ובהחיות אחד, ובהאורות אחד, ובהכלים אחד, ובהספירות, ובהאורות, הכל אחד, בעולם האחדות, העולם הראשוני. ועל הכיסא כמראה אדם, אנטוחד ולא בחושבן, היה הוא ושמו לבדו, נתבע הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, ויברא את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו. ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה. הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, וכולנו קדושים, ועם ישראל כולו קדוש, חלק אלוקה ממעל ממש. מעשה אלוקים,
אל העליון. להפוך, להפוך, להפוך. אור אין סוף, אור אין סוף, אור אין סוף. מאיר העולמות, מאיר העולמות. אור אין סוף, מאיר העולמות. וואו, קפצתי. וואו, קפצתי. לקפוץ, לקפוץ. הגיע הזמן גאולתכם, הגיע הזמן לקפוץ, לשנות את העולם, להתחבר, להתאחד. ויחן שם העם בלב אחד, עם אחד בלב אחד. ויחן שם העם, עם אחד בלב אחד. חיבור הלבבות, ימין ושמאל מתחברים, חסד וגבורה מתכללים. עמודה דאמצעיתא, ויטליטי, Infinity Light, Vitality, Infinity Light. Let's do it today. להפוך את העולם היום. אנחנו בדור הגאולה, הכל תלוי בנו. להיות אחד, להתחבר, להתחבק, להתאחד, להתחבר, וביחד נבנה את בית המקדש השלישי. יש לנו את כל הכוח, יש לנו את ההון האנושי, החוכמה. Let's get out of our comfort zone. Let's flip the wall today. Now is the time. להפוך, להפוך. Yeah.
בהן על מין סתימים ולא התגלים ועל מין דהתגלים ערב טו באב קיימה סיירה בהשלמותה ירח מלא הערה מקסימלית הירח עגול הוא מהיר מהיר בעוצמה מהיר בעוצמה יותר מכל טו שבחודש מהיר בעוצמה יותר מכל יתרון האור שמגיע מן החושך של אב מנחם אב, חושך כפול ומכופל דיסטרקשן, חורבן ומתוך החושך מתמלאת הלבנה ומתמלאת עד שקיימה סיירה בהשלמותה בט"ו באב ויתרון האור שמגיע מן החושך יתרון שמאיר את כל העולמות לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב יום טוב של שמחה, של רוגע, של התחברות לעני העצמי, לעצמיותך, עצם. העצם הוא הכל. מושרשים בקדוש ברוך הוא. כל נשמות ישראל יהיו וגרמי אוחד יהיו וחיי אוחד ויגדל משה משה גדל בארמון היה נסיך שגדל בארמון במלכות במלכות מצרים ששלטה בכל העולם ויגדל משה ויצא אל אחיו לראות בסבלותם וייר איש מצרי מכה איש עברי ואיפן קו וחו וייך את המצרי וירגעו ויתמינהו בחול משה חוזר לארמון ויצא למחרת
ויצא למחרת וירא שתי ישראלים ניצים. ויאמר לרשע, למה תקר רעך? ויענה ויאמר, על ההרגני אתה בא, כפי שהרגת את המצרי. וירא משה, ויאמר אכן נודע הדבר, פחדים עלו בליבו של משה. פחדים עלו בליבו של משה, שאכן נודע הדבר. וירא משה, לא רק וירא, לא רק פחד נכנס בו. ויאמר אכן נודע הדבר, סיפר ואמר שאכן נודע הדבר, הוריד לעולם, הוציא לעולם במילים, ויאמר אכן נודע הדבר. וישמע פרעה, וישמע פרעה, וירא משה, ויאמר אכן נודע הדבר, וישמע פרעה, ויברח משה, וירא ויאמר גרם לפרעה לשמוע, ומשה נאלץ לברוח. וישמע פרעה ויברח משה. את הפחד יש לגרש בשתי ידיים, לא ביד אחת. יתרה מזאת, לחשוב טוב ויהיה טוב. לחשוב טוב ויהיה טוב. חשיבה חיובית גורמת למציאות חיובית. חשיבה חיובית גורמת למציאות חיובית. הסוד לאושר, המפתח לפתוח את תיבת האושר, המפתח לפתוח את התיבה, אסר בשביל שתתאשר, אסר ותתאשר. הסוד שבעניין הצדקה, הסוד שידוע ועדיין מכוסה, הסוד לאושר צפון בצדקה. פתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם אולם גדול. והריקותי לכם ברכה עד בלי די,
ויפתח לכם את ארובות השמיים, והריקותי לכם ברכה עד בלי די. וגשמכם בעיתם, והארץ נתנה את יבולה, ארץ אשר עיני השם בה מראשית השנה ועד אחרית השנה, ארץ גפן, חיטה ושעורה, זית, תאנה, ארץ אשר עיני השם בה מראשית השנה ועד אחרית השנה, ירושלים עיר הקודש תיכונן, בית המקדש השלישי, קודש הקודשים, הכהן הגדול, עקדת יצחק, חלום יעקב וסולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, ומלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, עולים ויורדים בו, עולמות, עשייה, יצירה, בריאה, עולם האחדות, איור וגר מיוחד, איור וחיי אוחד, והכלים אחד, עשר כלים שכולם אחד, הוא והחיות אחד, הוא והאורות אחד, הוא והכלים אחד, הוא והספירות, הוא והאורות, הכל אחד, בעולם האחדות, העולם הראשוני, ועל הכיסא כמראה אדם, אנטוחד ולא בחושבן, היה הוא ושמו לבדו, נתאבה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, ויברא את האדם בצלמו, בצלם דמות אבניתו, ויניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה, האבות הקדושים אברהם,
יצחק ויעקב, משה ואהרון, וכולנו קדושים. עם ישראל כולו קדוש, חלק אלוקה ממעל ממש. מעשה אלוקים. שם העם בלב אחד, עם אחד בלב אחד. ויחן שם העם, עם אחד בלב אחד. חיבור הלבבות, ימין ושמאל מתחברים, חסד וגבורה מתכללים, עמוד עד אמצעית Vitality, Infinity Light, Vitality, Infinity Light. Let's do it today. להפוך את העולם היום. אנחנו בדור הגאולה, הכל תלוי בנו. להיות אחד, להתחבר, להתחבק, להתאחד, להתחבר, וביחד נבנה את בית המקדש השלישי. יש לנו את כל הכוח, יש לנו את ההון האנושי, החוכמה, Let's get out of our comfort zone. Let's flip the world today. Now is the time. להפוך, להפוך. בשעה שעלה משה למרום, של המרום, וראינו אורות, אורות של בלי גבול, עלינו מעולם לעולם,
מלאכים עולים ויורדים. כל עולם המלאכים יותר גדולים ויותר מהירים. Welcome to 801 Musica.